פרק י"ד. בעת ההיא חלה אביה בן ירבעם. ויאמר ירבעם לאשתו, קומי נא והשתנית, ולא ידעו כי את אשת ירבעם, והלכת שילה, הנה שם אחיה הנביא. הוא דיבר עלי למלך על העם הזה. ולקחת בידך 10 לחם וניקודים ובקבוק דבש ובאת אליו. הוא יגיד לך מה יהיה לנער. ותעש כן אשת ירבעם, ותקום ותלך שילה, ותבוא בית אחיה, ואחיהו לא יכול לראות, כי קמו עיניו מסביבו. ואדוני אמר אל אחיהו, הנה אשת ירבעם באה לדרוש דבר מעמך אל בנה כי חולהו. כזו וכזה תדבר אליה, והיא חבואה והיא מתנכרה. ויהי כשמוע אחיהו את כל רגליה באה בפתח, ויאמר, בואי אשת ירבעם, למה זה את מתנכרה, ואנוכי שלוח אלייך קשה. לכי אמרי לירבעם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, יען אשר הרימותיך מתוך העם, ואתנך נגיד על עמי ישראל, ואקרע את הממלכה מבית דוד, ואתנה לך, ולא היית כעבדי דוד, אשר שמר מצוותי, ואשר הלך אחריי בכל לבבו לעשות רק הישר בעיניי. ותרע לעשות מכל אשר היו לפניך, ותלך, ותעשה לך אלוהים אחרים ומסכות להכעיסני, ואותי השלחת אחרי גביך. לכן הנני מביא רעה אל בית ירבעם, והכרתתי לירבעם משתין בקיר, עצור ועזוב בישראל, וביערתי אחרי בית ירבעם, כאשר יבער הגלל עד תומו. המת לירבעם בעיר יאכלו הכלבים, והמת בשדה יאכלו עוף השמיים, כי אדוני דיבר. ואת, קומי לכי לביתך, בבואה רגלייך העירה ומת הילד. וספדו לו כל ישראל, וקברו אותו, כי זה לבדו יבוא לירבעם אל קבר, יען נמצא בו דבר טוב אל אדוני אלוהי ישראל בבית ירבעם. והקים אדוני לו מלך על ישראל, אשר יחריט את בית ירבעם זה היום ומה גם עתה. והיכה אדוני את ישראל כאשר ינוד הקנה במים, ונטש את ישראל מעל האדמה הטובה הזאת אשר נתן לאבותיהם, וזרם מעבר לנהר, יען אשר עשו את אשריהם מכעיסים את אדוני. וייתן את ישראל בגלל חטות ירבעם אשר חטא ואשר החטא את ישראל. ותקום אשת ירבעם, ותלך ותבוא תרצת, היא באה בסף הבית והנער מת. ויקברו אותו, ויספדו לו כל ישראל, כי דבר אדוני אשר דיבר ביד עבדו אחיהו הנביא. ויתר דברי ירבעם אשר נלחם ואשר מלך, הנם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. והימים אשר מלך ירבעם 22 שנה, וישכב עם אבותיו, וימלוך נדב בנו תחתיו.
ורחבעם בן שלמה, מלך ביהודה, בן 41 שנה רחבעם במולכו, ושבע 10 שנה מלך בירושלים, העיר אשר בחר אדוני לשום את שמו שם מכל שבטי ישראל, ושם אמו נעמה העמונית. ויעש יהודה הרע בעיני אדוני, ויקנאו אותו מכל אשר עשו אבותם, בחטאותם אשר חטאו. ויבנו גם המה להם במות ומצבות ואשרים על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן. וגם קדש היה בארץ, עשו ככל התועבות הגויים אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל. ויהי בשנה החמישית למלך רחבעם, עלה שישק מלך מצרים על ירושלים. ויקח את אוצרות בית אדוני, ואת אוצרות בית המלך, ואת הכל לקח, ויקח את כל מגיני הזהב אשר עשה שלמה. ויעש המלך רחבעם תחתם מגיני נחושת, והפקיד על יד שרי הרצים השומרים פתח בית המלך. ויהי מדי בו המלך בית אדוני, יישאום הרצים והשיבום אל תא הרצים. ויתר דברי רחבעם וכל אשר עשה, הלא המה כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ומלחמה הייתה בין רחבעם ובין ירבעם כל הימים. וישכב רחבעם עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, ושם אמו נעמה העמונית, וימלוך אביים בנו תחתיו.